היזהרו שלא יטעו אתכם, כי רבים יבואו בשמי ויאמרו, אני הוא, והעת קרובה. אל תלכו אחריהם, ובשומעכם מלחמות ומהומות אל תבהלו, כי אלה צריכים להיות בראשונה, אך לא מיד יבוא הקץ. הוסיף ואמר להם, גוי יקום על גוי, וממלכה על ממלכה, ותהיינה רעידות אדמה גדולות, ובמקומות רבים רעב ודבר, וגם מוראים ואותות גדולים מן השמיים. אך לפני כל אלה, ישלחו בכם את ידיהם, וירדפו וימסרו אתכם לבתי כנסת ולבתי כלא, ותובאו לפני מלכים ומושלים למען שמי. זה יביאכם למתן עדות. ועתה שימו לבכם שלא להכין מראש דברים להגנתכם, כי אני אתן לכם פה וחוכמה, אשר כל מתנגדיכם לא יוכלו לעמוד נגדה או לסותרה. וגם תוסגרו על ידי הורים ואחים, קרובים וחברים, וימיתו מכם. ותהיו שנואים על הכל בגלל שמי, אך שערה משיער ראשכם לא תאבד. עמדו בתוכלתכם, ותקנו את נפשותיכם. וכאשר תראו את ירושלים מוקפת מחנות, דעו כי קרב חורבנה. אזי הנמצאים ביהודה, שינוסו אל ההרים. הנמצאים בעיר, שיצאו ממנה. ואלה אשר בשדות, אל ייכנסו אליה. כי ימי נקם הם למלא כל הכתוב. אוי להרות ולמיניקות בימים ההם. כי צרה גדולה תהיה על הארץ, וקצף על העם הזה. בחרב יפלו ויוגלו אל כל הגויים, וירושלים תהיה מרמס לגויים, עד אשר ימלאו עיתות הגויים. ויהיו אותות בשמש ובירח ובכוכבים, ועל הארץ מצוקה לגויים, ומבוכה מגעש הים וגליו. בני אדם יתעלפו מאימה ומציפייה לבאות על העולם, כי כוחות השמיים יזדעזעו. אז יראו את בן האדם בא בענן, בגבורה ובכבוד רב. כאשר יתחילו לקרות הדברים האלה, התעודדו, והרימו ראשיכם, כי קרבה גאולתכם. הוא סיפר להם משל. ראו את התאנה ואת כל העצים. כשאתם רואים אותם מלבלבים, יודעים אתם בעצמכם כי קרוב הקיץ. כן, גם כשתראו את הדברים האלה מתקיימים, דעו כי קרובה מלכות האלוהים. אמן אומר אני לכם, לא יעבור הדור הזה עד אשר יהיו כל אלה. השמיים והארץ יעברו, ודבריי לא יעברו. הישמרו לכם, שלא יכבד לבבכם בשתייה ובשיקרון ובדאגות החיים, והיום ההוא יבוא עליכם פתאום. כי כמו פח יבוא על כל היושבים על פני כל הארץ. לכן עמדו על המשמר בכל עת, והתפללו שיהיה בכוחכם להימלט מכל העתידות האלה, ולהתייצב לפני בן האדם. בשעות היום היה מלמד בבית המקדש, ובלילות היה יוצא ללון בהר, הנקרא הר הזיתים. וכל העם השכימו לבוא אליו לבית המקדש לשמוע אותו.